אהבה קצרה, ריקוד זוגות, פנים לכיוון ההתקדמות, אחיזה רגילה, שתי פסיעות קדימה, ימין, שמאל, סיכול וסיכול, משקל, משקל, סיכול וסיבוב, צ'ה צ'ה צ'ה, סיבוב שלם, אנחנו מגיעים פנימה, פנים לכיוון ההתקדמות, ברגל שמאל, משקל, משקל, סיכול וסיבוב שלם, צ'ה צ'ה צ'ה. חוזרים כמו שהתחלנו לכיוון התקדמות, ברגל שמאל. רק את המשקל, משקל והכניסה, משקל, משקל, סיכול, סיבוב, צ'ה צ'ה צ'ה, שמאל, ימין, סיכול, סיבוב, צ'ה צ'ה צ'ה. זה כל החלק הראשון, בואו נעשה אותו פעמיים ברציפות רגל ימין, חל וימין, שמאל, סיכול, סיכול, משקל, משקל, סיכול וסיבוב, צ'ה צ'ה צ'ה, שמאל, ימין, סיכול וסיבוב, התחלה, ימין, שמאל, סיכול, סיכול, משקל, משקל, סיכול וסיבוב, צ'ה צ'ה צ'ה, משקל, משקל, סיכול וסיבוב, צ'ה צ'ה צ'ה, בפעם השנייה הבן מסיים מול הבת עם הגב למרכז, הבת עם הפנים למרכז, ואנחנו עוברים לחלק שני, משקל ברגל ימין, משקל, משקל, ולעלות על ימין עם סיכול, תוך הנפת ידיים, כתף ימין אל כתף ימין, וחזרה אל רגל שמאל. נעשה את זה ביחד, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חזור, פתח, סכל בשמאל, וחזרה, וסיבוב שמאלה. בשתי פסיעות, ושוב אנחנו פנים מול פנים. נעשה את זה ברצף. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חזור, שתיים, סיכול, ארבע, סיבוב, שתיים. פנים מול פנים עדיין, עכשיו ברגל שמאל. שמאל, ימין, לעלות על שמאל, חזור, משקל בלבד, בלי סיכול, ואז סיבוב ימינה, הבן מסיים עם הגב עם הפנים למרכז, וגם הבת מאחריו עם פנים למרכז. נעשה רגל ימין ורגל שמאל ברצף, יש שוני קל בין רגל ימין לרגל שמאל. משקל, משקל, לעלות, חזור, פתח, סכל, חזור, סיבוב ושתיים. שמאל, ימין, לעלות, חזור, משקל וסיבוב, בין חצי סיבוב, בת סיבוב שלם, שנינו עם פנים למרכז, מתקדמים ימינה. ימין, שמאל, צ'ה צ'ה צ'ה, סיכול, צ'ה צ'ה צ'ה, סיכול, וסיבוב ימינה, אחת ושתיים, הבן יוצא בסיבוב. החוצה, הבת מסתובבת ימינה, הסיבוב הוא בארבע פסיעות, בואו נעשה מהקטע של פנים מול פנים את כל הקטע. משקל, משקל, לעלות, חזור, פתיחה, סיכול, חזרה, סיבוב ובשמאל. משקל, משקל, שמאל, חזור, משקל, פנים למרכז. ימין, שמאל, צ'ה צ'ה צ'ה, סיכול. צ'ה צ'ה צ'ה, סיבוב בין החוצה, בת על הקו, שלוש, ארבע. מגיעים לאחיזה גבוהה, עוברים לחלק שני של הריקוד, ברגל ימין הצידה. הצידה לאחור, הצידה לפנים, סובב את הבת, משקל, משקל. צידה לאחור, צידה לפנים, סובב את הבת, משקל, משקל. הבן יוצא, הבת נכנסת, שתי פסיעות וצ'ה צ'ה צ'ה. אחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה. ברגל שמאל עושים צעדה תימנית הצידה, כתף ימין אל בן הזוג, ושיוף ברגל ימין, פנים מול פנים, מתקדמים אחד אל השני. ימין, שמאל, צ'ה צ'ה צ'ה. שמאל, ימין, ביחד, צ'ה צ'ה צ'ה. בסיבוב בזוג, הבן אוחז את המותן, הבת אוחזת את הכתף של הבן, ואנחנו עוברים שוב לפזמון, הצידה לאחור, פעמיים ברציפות. אחת לאחור, אחת לפנים, סובב את הבת, משקל ושוב. אחת לאחור, אחת לפנים, סובב ונפרדים, בן יוצא, בת נכנסת. אחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה. צעדה תימנית בשמאל עם שיוף, מין, שמאל. צ'ה צ'ה צ'ה, שמאל ימין, פנים זה חוזר, אחת לאחור, אחת לפנים, סיבוב, משקל, משקל, אחת לאחור, אחת לפנים, סיבוב, ונפרדים, מין, שמאל, צ'ה צ'ה צ'ה, צעדה תימנית בשמאל, שיוף, אחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, שמאל ימין, צ'ה צ'ה צ'ה, פנים לכיוון ההתקדמות, קטע סיום לפני התחלת הריקוד, כפיפה ברגל ימין, שני בני הזוג, קדימה, ואחורה חזור. רגל ימין, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, והריקוד מתחיל מההתחלה. שני בני הזוג רגל ימין, שתי פסיעות, שני סיכולים. נעשה את הכל עם המוזיקה. רגל ימין. את מנסה לומר, לא נתת
לינה מאוחר כל כך עכשיו ואין כאן אהבה